אני מוחק פה קצת בשביל להראות רגע לגלעד מה זה השינוי האחרון בכלל להראות לכולם זה נגיד מתח הכניסה שלי שאני מכניס, אוקיי? נגיד זה שווה 4 וולט, 2 וולט, מינוס 1 וולט. נותן מתח משתנה. מותר לי. עד עכשיו ראיתם פשוט שהמתח נשאר קבוע כל הזמן. פה, 3, נגיד 3 שניות הוא נשאר 4, אחרי זה במשך שנייה הוא שווה נגיד מינוס 1, אוקיי? אחרי זה במהלך 2 שניות הוא שווה 2, ואחרי זה הוא נשאר במינוס 1. כשאני אומר משוואת הדפקים, השינוי האחרון. אתם תראו שמשוואת הדפקים מתייחסת לכל קטע וקטע בנפרד. דיינו. אני חייב לעשות משוואת דפקים נפרדת לקטע הזה, משוואת דפקים לקטע הזה, משוואת דפקים לקטע הזה, משוואת דפקים לקטע הזה. אי אפשר לעשות במכה אחת, כי כל פעם יש לך מתח אחר. עכשיו, כמה זמן לקח פה כל התהליך הזה? שלוש שניות. וכמה זמן זה? שנייה. פרק הזמן שחלף מהשינוי האחרון. למשל, אם אני רוצה לדעת מה קורה פה, אני צריך לעשות 4 פחות 3, דהיינו שנייה אחת. זה שמתחילת התהליך זה לקח 4, זה לא מעניין אותי. אני מעניין אותי רק על הקטע הזה. הקטע זה כמה זמן האורך שלו? 1. כמה זמן זה? 2. לא מעניין אותי שזה יסתיים ב-6 מהאחת. לא מעניין אותי. אני מתייחס כאילו לכל קטע בצורת אוטונומיה. זה 3. זה 1. זה 2. לא מעניין אותי דברים האחרים. זה הפירוש של פרק הזמן שחלף מהשינוי האחרון. מבינים את זה עכשיו? זה חשוב מאוד להבין את זה. זה פרש. פרש. נכון. בגלל זה יש ספרים שלא להתבלבל, מה הם כותבים? במשוואה כותבים דלתה T. כשרואים דלתה, כולם יודעים זה הפרש, זה פחות זה. רק בנוסחאון לא כתוב דלתה T, אז אני לא יכול להרגיל אתכם א', ואחרי זה בנוסחאון תראו ב'. בנוסחאון כתוב דווקא T, אבל הפירוש שלו זה דלתה T בעצם. בסדר? כן. לא מתייחסים לזה כ-1 ו-0. איפה 1 ו-0? גל הריבועי זה 1 ו-0, 1-0, 1-0. למה? גל ריבועי יש לו שני ערכים. זה בינה. יש לו נגיד 5 וולט ו-0 וולט. מבחינתך 5 וולט, אתה מסמן אותו ב-1 לוגי. אתה יכול לקרוא לו גם שלומו, ול-0 לוגי תקרא שמחה, אני יודע מה. רק נוח יותר להגיד 1 ו-0. בסדר? כי אחרת אתה תראה שגם משתמשים בכללים שקוראים לזה אלגברה בוליאנית. וזה בסמסטר קיץ. כשזה יהיה 1 ו-0, אתה תראה, יש פעולות מתמטיות שקל לעשות עם זה. שוב, אתה יכול לקרוא לזה, אמרתי, שלמה ושמחה. רק אחרי זה שתנסה קצת להסתבך עם זה יותר, קצת מה תגיד, שלמה ועוד שמחה, שלמה פה. זה נשמע דבילי. דווקא כשזה 1 ו-0, יש לך יתרון שתוכל להכיל על זה את אלגברה בוליאנית. חכה, אבל זה סמסטר קיץ. טוב לנו. אני יכול למחוק? לא. חוץ מגרשום. את זה אני מוכן לפחות. לא, לא. אני תביאו כשתדפו בנאפו מה שיש שם. לא, אני אקח את זה. שהקבל, מה כתוב שם? שהקבל השקול רואה. Thank you.
רוצה את הקבלים? לא, בהכרח. לא צריך, אני אעשה מחדש. לא, לא, אני רוצה את הארונה של הקבלים. יש? היה פה זלית או עשית את העבודות של הקבלים? לא עשיתי, אני רק נותן. אבל הרובוט עשה קראת לי את היד. ידעתי שתמיד שאתה משהו בו. תגידו את האמת, לא חלם שתקבלו דברים כאלה בתור החשבון. עוד לא פתחתי, אני לא יודע מה יש לך בקבלים. בתים, ככה. לא יודע, לא שואל. מה זה מה יש בקבל? האמת, גם אני עוד לא חלטתי קבלים. יוסי ראה לי, דרך אגב, ביום ראשון, תכנסו לאתר שלי, יוסי, נזילו עכשיו אלה את הזה על קבלים. הוא שיפר אותה, אתה רוצה... עכשיו זה כמו מילה, יש, הוא הראה לי פרק הקבלים, משהו מאוד יפה, הוא הראה לי פטנט שעשו להסביר מה זה הערקה. ממש יפה. תיכנסו תראו. פרק 8 אם אני לא טועה. תיכנסו תראו. קבלים זה קשה. מה שלמדנו, עכשיו מתחילים... כן, זה עדיין על החומר התחלתי של הקבל. להעתיק את הסרטוט? נכון. אתם צפויים לקבל, אתם צפויים לקבל כנראה ביום העצמאות שתי עבודות. מה? לא טוב, למה אין את הלכת העבודה? אבי, תרגיל להבין. לא, לא קשור לאלברטו, זה כבר יושב לשולחן עבודה. אבי, כמה שזה לא מצחיק, לא הייתי עסוק בקטע של הישיבה, זה כבר מוכן מזמן. זה תרגיל לעשות לך מילה. אבל זה לא קשור, זה לא להכין, ניתן לו לפעול. ניתן זמן. הבעיה איתכם שבאמת את העבודה הזאת, לכם יהיה תאריך קצת יותר מאוחר. איתם לחשמל אני חייב לתת, אתם בפיקור. אני אתן לכם זה תאריך יותר מאוחר. זו פעם ראשונה שאני מפצל את העבודות. לא טוב. יש פער שלם, נושא שלם פיקור. אפשר לקחת מי יהיה. אנחנו בחור. תליבה, טוב. כל החופשים נוכל על הלימודים. שואה יום הזיכרון, זה ממש טוב. קח למנגל, תעשי עבודה. כל יום אחד... לא, לא שם מנגל, הוא שם פלאווה. וואלה, זה יום העצמאות. זה יום העצמאות? יום העצמאות זה יום חידוש המקפיל. למה הכוונה? נוציא את הכל מה? בפסח, זאת אומרת הכל. שלא יש איפה שום דבר. צריך זמן אחרי זה לבחון בשר ולעשות. אשתי עובדת, אין זמן. מה אתם עושים? אין משמעות. מה, אתה לא עושה מנגל? מה קרה? מצווה מן התורה לעשות על האש? דורי, זה לא... למה אתה לא עושה? אני יודע לך, זה לא דרך הבנן אפילו, אסור להקל בזה. תוקת לי ביד, יד, יד. מי זרק? מי זרק בצד? אני נראה לי מה? פאדה מה אני? אני לא דובד אחר כך פתקה עם הגיעה אותו בבית. אה, עם כל המסעדה. ראיתי, זה כמו פרסי שיש לו אלרגיה לאור.